להסביר לנו מה אתה רוצה או שזה לא אי אפשר להבין? מה אלוהים רוצה? מה אתה רוצה? אתה יכול להסביר לי? בוא נראה, לא יודע. אז איזה אתה רוצה להבין אותי אם אתה לא יודע מה אתה רוצה? כדי להסביר לך מה אני באמת רוצה, כדי להסביר לך מה אני באמת רוצה, צריך להגיע למה אלוהים רוצה. למה יש משהו, למה יש נפרדות, נכון? אז פה חזרנו לאותה שאלה. נגיד שאני אגיד לך מה אני רוצה, שאלתי ולמה אתה רוצה את זה, אז נחזור ללמה הראשון. אז עוד פעם הגענו לשאלה למה יש נפרדות, נכון? אני רוצה בעצם להגיד את הבעיה.